שייט את הצוללות, תכפיל את יכולותיה, תגיע רחוק יותר, עמוק יותר, ולזמן ממושך יותר, ועוצמות שלא הכרנו עד היום. לוחמים, יש על מי לסמוך, עליכם, אנשי השייטת ולוחמי החיתנין. יש על מה להילחם, על הבית. צללו רחוק, צללו עמוק, ושובו הביתה בשלום. עבורי, בתור ראש הפרויקט, זה רגע מרגש מאוד. למעשה, עם יציאת הצוללת לים, אני נפרד מהצוללת ומהצוות, ומוסר אותה לידי שייטת הצוללות, שייטת שבע. צוות הצוללת התאמן פה בים הבלטי ובים הצפוני בתנאים מאוד מאתגרים בחודשים האחרונים. הוא נמצא בכשירות גבוהה מאוד לבצע את המשימות שלו. בכך חיתני הצטרפת על המערך המבצעי של כלי השייט של חיל הים וצוללות חיל הים.